סיור קצר. פה נמצא הברמן מספר אחד במדינת ישראל. הוא יודע לעשות הכל בהר, במידה ואתה אומר לו, שים לי על האש. אז אני אומר לו, והוא נותן לי ללא טוב. עכשיו בוא נתרשם מהשפע, פיש אנד צ'יפס. חבל על הזמן, רינה מאוד נהנית. סושי, דגים. ועכשיו פה, מי שאוהב ביצה וכל מיני רטובים, וגם אוכל סיני, וגם אתם רואים מה זה פה, אני לא יודע, שניצל, לא יודע, עם צ'יפס, ופה שוארמה פרגית, ופה כל ליד, ומבחינתי הפצצה של הערב זה קבבוני טלה על הפלנצ'ה. ומה יש לנו פה? בן בשר של השף. אבל איפה השף שאני אגיד לו כמה הוא טוב? אנחנו צריכים לחפש אותו. אז נעשה את זה מאוחר יותר. תודה רבה.